תראו, גם כשדיברו על הקוטג' שעורר פה המון, המון רעש, שמתם לב שגם שהקוטג' היה גבוה, לא היו הבדלים בין היצרניות. כמעט כולם מכרו אותם באותו מחיר, גם מה שמכרו לרשתות וגם מה שזה נמכר ברשתות, פחות או יותר באותו מחיר. גם כשהורידו, כולם הורידו לאותו מחיר. זאת אומרת, לא היה אף אחד, לדוגמה, שאמר, בוא אני אעשה מהלך ואני אפסיד אולי, לא אפסיד, לא ביקשתי שאפסיד, אני לא בעד שמישהו יפסיד, אבל במקום להרוויח 20% אני ארוויח 5%, ואני אמכור את הקוטג' לא כמו כולם 5.60 שקלים, אלא אני אמכור ב5 שקלים. מה זה היה עושה? אף אחד לא עשה את זה. זה מה שאני עשיתי, 4.90 שקל עד עכשיו. בסדר, נכון, אני מבין את זה. נכון מאוד. תקנו אצל רמי לוי, אני גם חושב. מחיאות כפיים לרמי, אין ספק. אגב, בכל מחקר באמת אובייקטיבית, אתה תמיד יוצא הכי זול ואי אפשר להתווכח על זה. Every day low price, לא לשכוח את זה. פרסומת.